בלעדים, האיש שאולי בעל כורחו הצית מרד וירטואלי לראשונה בתולדות צה"ל. הוא עצמו התלבט הרבה אם לדבר איתנו, מן הסתם בצה"ל לא יאהבו את העובדה שהוא ידיבר, אבל בלילה שלפני כניסתו לכלא, ממש אחת בלילה בערך, הוא החליט שהוא לא הולך לשתוק. איש צינור לילה, אדם שפיר, פגש את דוד הנחלאוי ושמע אותו פורק הכל. קודם כל, ערב טוב, שבוע טוב. אספר לכם בדיוק מה שקרה שם. עד לפני פחות משבוע דוד אדמוב היה עוד חייל צעיר בקו חברון, אבל תקרית אחת אקראית, אחת מהמוני תקריות שמתרחשות מדי יום, הפכה אותו לסמל, לפנים של המרד הווירטואלי הראשון בצבא ההגנה לישראל. הספקתי לדרוך את הנשק וזה מה שהסיר אותי. זה חיזק אותי, זה נותן לי המון כוחות. אני חושב שבגדול כל המחאה וכל מה שקורה זה לא רק בגללי. זה הרבה חיילים שקורא להם סיטואציות כמו שלי. וכנראה אולי הצבא לא גיבה אותם. הרבה אנשים ששולחים להודעות בפייסבוק שככה וככה קרה להם, ואף אחד לא גיבה אותם. אז מה בדיוק קרה שם בתקרית המכוננת? הנה לראשונה גרסתו של האיש שעומד במרכזה. התקדמו אלה שלוש נערים. שתיים היו בסדר, לא נראה חשודים. אחד התקדם אליי לכיוון שלי בצורה מהירה ונראה חשוד, נראה כאילו הוא בא לתקוף אותי. אמרתי לו, תביא לי תעודת זהות. אמר לי שאין לו תעודת זהות. הם עולים במדרגות, אותו נער שאמר שאין לו תעודת זהות, עולה פתאום מוצא תעודת זהות ומתחיל לברוח. יצאת לו עצור, הוא לא עצר. התחלתי לרדוף אחריו, ושתי חברים שלו שהיו מאחוריו חסמו אותי, סוג של גיבו אותו, נתנו לו לברוח. במצב כזה הרגשתי שיש פה משהו, משהו חשוד, ולא עמדתי במשימה שלי, אז אני צריך לבדוק את העניין. עצרתי את שתי הנערים, הודעתי לפיקוד כאילו שהם מעכב פה שתי נערים, פלסטינים. הם לא ענו לי בקשר כי היה לפני זה לחץ, הודיעו לנו בקשר שנער בן 17-18 מסתובב עם סכין בכיס, אז כל הכוחות שלנו היו כרגע בפטרולים וסיורים כדי לאתר את הנער הזה. אמרתי אולי כנראה שפה משהו חשוד ואולי אותו נער עם התעודת זהות ברח ואולי זהו. שתי הנערים שהקרבתי אותם, אחד מהם החליט שהוא רוצה לקום וללכת. בזמן שאני מכוון עליו את הנשק, כאילו אתה יודע, מרתיע אותו שלא יזוז, שצריך להיות פה. הוא לא פחד, פשוט קם, התחיל ללכת. ואז הוא נעמד, אני עומד מולו והוא נעמד מולי, אמר לו, תהיה בצד, אל תזוז מפה. ואז הוא דחף אותי. אמרתי לו, אל תעשה את זה עוד פעם, אתה תסתבך. ואז הם ראשי מתחילים להתחמם יותר מדי שם הדברים, התחילו לבוא עוד נערים בני 17-18 שראיתי שמתחילים להרים אבנים מהרצפה. פתאום הקולט מישהו קופץ אליי, דרכתי את הנשק והרגשתי סכנת חיים. הרגשתי מאוים. הרגשתי מאוים וסכנת חיים, לא רק לי, גם מסובבים אותי. וזאת המטרה שלי וזאת המשימה שלי, להגן על החיים של הסובבים ואז על שלי, קודם על האנשים שסובבים אותי. לדל שלי. נרגשתי מאוים, דרכתי את הנשק, וכשדרכתי את הנשק אפשר לראות שהם נרתעו, הם זזו אחורה. והנער ראו שבא לי עם האגרופן ואחורה, אני לא שמתי לב אפילו לאגרופן עד שראיתי את הסרטו. לא שמתי לב בזה, הייתי אמור שראיתי את זה, אמרתי... אמרתי שניצלתי באותו רגע, פשוט ניצלתי. אחים שלי, המדינה שלי, הם כולם נגדי. אבל מעבר לחיזוקים הרבים לאלפי תמונות ההזדהות, הימים ימים מאוד לא קלים בעבור דוד, שעוד לפני שהיה דוד הנחלאוי, היה דוד אדמוב, בן לאם חד-הורית משכונה ד' בבאר שבע. עוברת עליי תקופה לא קלה. קשה לי עם כל מה שקורה עכשיו, באמת שקשה לי. יש לי אמא שעכשיו היא לבד בבית. אמא שלי הדבר הכי יקר לי בחיים. אמא שלי אישה לוחמת, ואישה לוחמת מגיע בן לוחם. מאדם מאוד יקר לי ליבי. אני כרגע די דואג למצב הבריאותי שלה ולמצב הביטחוני שלה. אני שבוע הבא אמור להיכנס לכלא. אני אכנס, כן, כי אני רוצה לסיים עם זה ואני רוצה לחזור את לוחם. אבל הלב שלי מלא בדאגות לגבי אמא שלי.
פעם הבאה, היית פועל אחרת, אם היית נמצא באותה סיטואציה? לא. הייתי פועל אותו דבר. אני אחזור, אני אגיד עוד פעם. ולכל החיילים, הלוחמים, ולכל חייל, לא משנה באיזה תפקיד, כשאתה מבין שאתה בסכנת חיים, אל תחשוב פעמיים אם לדרוך את הנשק או לא. אמא רוצה שהבן שלה יחזור הביתה בריא ושלם. היא לא רוצה את הבן שלה בארון. בשום ארון של קבר, בשום דבר כזה. ואני מוכן להקריב את החיים שלי למען המדינה, למען המשפחה שלי. דוד הנחלאוי. עכשיו נגיד שלום לאדם שפיר, תחקירן צינור לילה. אתה היית זה שראיין את דוד הנחלאוי, גם עמדת איתו בקשר בכמה ימים, כמה ימים לפני שהוא נכנס לכלא. איזה דוד אתה פגשת? איך חווית אותו? תראה לרר, מאז שהתפוצצה הפרשה, דוד אדמוב לא חזר לפעילות, ומהרגע שהוא עזב את הבסיס, הוא הסתגר בביתו, בבאר שבע, עם אמו ואחותו. רק כמה חברים בודדים הורשו לראות אותו. אפילו את הטלפון האישי שלו הוא הפקיד בידי אחד מחבריו שמנתב את השיחות מהתומכים ומהכתבים, שלא מפסיקים להתקשר, יש לומר. גם לפגישה שלנו בשבת האחרונה, לילה לפני שהתחיל לרצות את עונשו, הוא הגיע עם שני חברים קרובים. צריך לומר, באישון לילה, הרעיון הזה נערך בסביבות אחת בלילה. כן, שם פגשתי בחור מופנם, שקצת עמום מכל המחאה סביבו, אבל גם מלא בביטחון בכל מה שקשור לצדקת דרכו ולדרך שבה הוא פעל. אבל ברגע שנגמר הרעיון, כאילו משהו אצלו השתחרר והוא פשוט פרץ בבכי. עכשיו הוא נכנס לכלא, על פי הגרסה הרשמית של הצבא, על מה בעצם הוא נענש, האם על התקרית או על התקרית שהייתה לפני זה עם המפקד? אז ככה, בדובר צה"ל טענו מרגע שפרצה המחאה, שאדמוב בכלל לא נענש על התקרית, אלא על שתי תקריות קודמות בינו לבין המפקדים שלו. אחת מהן כללה אלימות מילולית מצידו לפני שבועיים, ועוד אחת ממש בסמוך לתקרית בחברון, שכללה לטענתם גם אלימות פיזית שהפגין החייל. בצהל אומרים לנו שבגין שני המקרים האלה אדם הוא וודח מכל תפקיד לחימה, וברגע שהוא ישתחרר מהמאסר ועוד קצת יותר משבועיים הוא ישובץ כרגע לפחות בתפקיד של תומך לחימה. כששאלנו אם הוא עומד להיענש על אירוע דריכת הנשק שבסרטון, בצהל מסרו לנו שהם עדיין לא הספיקו לתחקר את המקרה, וברגע שהוא ישתחרר מהכלא הוא יעבור תחקיר ואז הם יראו איך המקרה. כל הבלגן שהיה, עדיין לא הצליחו לתחקר אותו, זאת אומרת אתה הצלחת לתחקר אותו וצהל הגדול עדיין לא. כן, שמע, כנראה שהצבא לא עובד בסופי שבוע. ובחגים. כן. אוקיי, אדם שפיר עם הרעיון הראשון עם דוד הנחלאוי. תודה רבה. תודה לרם. נאמר כשכתב חדשות 10 רועי שרון, הוא שחשף לראשונה את סרטון האירוע במהדורה המרכזית בשבוע שעבר, ואתר חדשות 0404, הם שריכזו את מחאת החיילים, קיבלו לטענתם כ-15,000 תמונות.